במחלת כליות כרונית, הכליות ניזוקות באופן איטי ומתמשך, עד שבשלב מסוים הן מפסיקות לתפקד. בשלב זה יש צורך במנגנון חילופי שיבצע את תפקידן החשוב. הפתרון הוא, אם ניתן, השתלת כליה, או לחילופין ביצוע דיאליזה. על טיפול באמצעות דיאליזה בסרטון הבא. תפקיד הכליות בגוף הוא בעיקר לשמור על משק המלחים והמים, אך גם לטפל בנושא חמצת בגוף, לסלק את הרעלים שנוצרים מהמזון, לשמור את רמת ההמוגלובין, את הדם האדום שלנו, לשמור על השלד ועל משק הסידן והזרחן, ולבסוף לנהל את לחץ הדם. ישנן מספר מחלות אשר יכולות לפגוע בתפקוד הכלייתי. הבולטת שביניהם הינה סכרת, אך גם מחלות על בסיס חיסוני, שבכללה אנחנו קוראים להם גלומרולונפריטיס, ומחלות מולדות שהבולטת שביניהן היא פוליציסטיק קידני דיזיז. עם ירידת התפקוד הכלייתי אנחנו מחלקים את אי ספיקת הכליות ל5 דרגות, כאשר דרגה חמישית היא הגרועה ביותר, עם 15% פונקציה ופחות מזה. ב10% פונקציה בערך אנחנו צריכים לחשוב על טיפול חליפי. טיפול חליפי זה או דיאליזה או השתלת כליה. בין הדיאליזות ישנם שני סוגים, אחת דיאליזה דרך הבטן שנקראת דיאליזה פרטונאלית, והשנייה המוכרת יותר המודיאליזה שעושים אותה בדרך היד. אנחנו מחברים עורק ווריד ביד, הווריד מתהפך ואז דוקרים אותו עם 2 מחטים, שואבים את הדם, מסננים את הדם דרך מסנן ומחזירים. הסינון הזה, כאשר עושים אותו 4 שעות, 3 פעמים בשבוע, הוא מספיק בדרך כלל לשמור את הרמה המטאבולית בסדר ושהמדדים של הרעלים יהיו נמוכים בדם. ברגע שעושים את הדיאליזה, החולה יכול לקיים חיים רגילים. זה נכון שבין הדיאליזות הוא עייף קצת, אבל הוא יכול לעבוד, הוא יכול לטייל. דיאליזה פרטונאלית נעשית בצורה דומה מהבחינה הזאת שיש סנן. הסנן זה הקרום של הבטן שקוראים לו קרום הצפק. אנחנו מכניסים תמיסה פיזיולוגית לתוך הבטן, היא שואה כמה שעות, סופגת את הרעלים ומוציאים אותה. חוזרים על התהליך 4 פעמים ביממה, וזה גם כן מספיק לתת מאזן סביר לאדם שיכול לתפקד וכדומה. כשאני אומר מתפקד, האנשים בדיאליזה יכולים לנסוע בכל מקום בעולם המערבי, מקום שיש יחידות דיאליזה, וכאמור לעשות תפקידים שונים. לולא הדיאליזה, אדם לא היה יכול לקיים חיים, ולכן למרות שיש כאן קושי, הדיאליזה היא פעולה מצילת חיים, וצריך כך לראות אותה.